ראש השנה הוא החג הראשון מבין הימים הנוראים ומבין חגי חודש תשרי. החג חל בשני הימים הראשונים של תשרי, ובו מתחילה שנה חדשה בלוח העברי, השנה תשפ"ב. ביום זה נברא האדם הראשון, ומדי שנה יום זה הוא יום הדין, בו הקדוש ברוך הוא שופט את כל העולם ויושביו. ביום זה ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך מחדש. אך טהרת המלך היא בעיקר על ידי תקיעת שופר, המצווה העיקרית של יום זה. כמו כן מעריכים בראש השנה בתפילה, וישנם תפילות מיוחדות המפינות את היום הקדוש. תקיעת השופר המהווה חלק מהותי מחג זה שעיקרו החזרה בתשובה היא, על פי תורת החסידות מבטאת את קולו הפשוט של כל יהודי שרוצה לשוב אליה, כשם שהתקיעה אינה מלווה בכלי נגינה אלא היא הקול הפשוט היוצא מן השופר. נקבל על עצמנו החלטה טובה לכבוד ראש השנה, לקיים מצוות עשה ולשמוע תקיעת שופר בבית הכנסת. לשנה טובה תיכתבו ותחתמו.